Protests in Tel Aviv. ערב טוב. חלפו 701 ימים, 23 חודשים, מאז שבעלי אלקנה נחטף. 701 ימים שאין להם מילים. השבוע הבן שלנו התחיל גם חובה. ילד בן 5 עם תיק חדש על הגב, בעיניים נוצצות. יום שאמור להיות חגיגה של אבא שמציג לילד את היד במעודד ומצלם בגאווה. אבל אלקנה לא היה שם. בראם נכנס לגן עם חיוך אמיץ שמסתיר לב תמים ששבור לרסיסים קטנים. אין חיבוק של אבא, אין קול של אבא. אבא מוחזק, מעונה, מעורב, תחת יומי רבים במנהרה. זה לא רק ראם. יותר מדי ילדים בישראל גדלים היום בלי אבא, בגלל שהחטופים שלנו לא חזרו, ואף ילד לא צריך לגדול ככה. אני עומדת כאן בשם אלקנה, בשמו של ראם שלנו, ובשם של כל 48 חטופים וחטופה שעדיין בעזה, ושואלת, איזו מנהיגות נותנת לילד בן 5 לשלם על האסון שנפל עלינו במשמרת שלה? בושה. אני עומדת כאן איתכן כדי להזכיר לממשלה את החובה המוסרית, היהודית, האנושית שלה. זה לא בחירה, זה לא משחק. והם לא עושים לנו טובה. זו אחריות שלהם להחזיר את אלקנה והשאר החטופים. בכל דרך, בלי תירוצים, בלי להאשים את המשפחות החטופים, בלי לנסות להשתיק את הצעקה של עם שלם שרוצה שהציום המטורף הזה ייגמר. די! אנחנו לא צריכים רחמים, אנחנו לא צריכים סליחה, אנחנו צריכים פעולה. אנחנו צריכים הסכם כולל שיסיים את המלחמה, להחזיר את אלקנה ואת כל החטופים החיים בחיים. לכאן, הביתה. אנחנו צריכים את כל המפונים חוזרים לחיים בבית שלהם. אנחנו צריכים את כל המילואימניקים המופלאים שלנו חיים כאן בבית. אנחנו צריכים להחזיר את כל החללים שלנו למנוחת עולם כאן בארצם. עכשיו. אני צריכה לדעת שישראל היא עדיין הבית הערכי והבטוח שאליו עליתי מארץ רחוקה.